אדם ערכי. אדם כנה. לוחמת חברתית אמיתית. הוא איש הגון וטוב. בחרתי לדבר על איציק כהן משס, כי הוא איש הגון וטוב שאכפת לו ממדינת ישראל, שיודע לחצות את המסדרון בתוך הכנסת ולהגיד, הנה עצה טובה, מה אתה אומר על הרעיון הזה, אולי נעשה את זה ביחד. אמיר, בחרתי לדבר עליך. בחרתי בך בני בגין. בחרתי לדבר על אילן גילאון. חברי גלעד ארדן. שלי, אני מאוד מאוד מעריכה אותך. את תמיד כנה ועניינית. אני יודעת שאצלך זה לא אחד בפה ואחד בלב, אלא את אומרת מה שאת חושבת. אני מאוד מאוד שמחה שיש בכנסת אנשים כמוך. איילת, אני חושב שיש בך משהו מאוד אותנטי ומאוד אמיתי, והלב שלך נמצא במקום הנכון. עיסאווי פריג', בחרתי בך כי אתה אדם חם, אתה אדם טוב, ואתה אדם כנה. מילי היקרן, את יודעת להעביר החלטות, את פועלת למען הציבור. אורלי לוי, מישראל ביתנו. אורלי, את משהו אחר. היא לוחמת חברתית אמיתית, עם כל כך הרבה אכפתיות. ממש כיף שאת בכנסת. איציק, אני בחרתי בך, כי אני רואה בך אדם ערכי שמוכן למסור מעצמו לטובת המדינה, לטובת דברים שאתה מאמין. מאחל לך המון הצלחה.